בין אם סיפור יציאת מצרים הוא אמיתי, או רק מיתוס מכונן, הלקח המרכזי נשאר. הצורך לזכור את הזכות לחירות של כל בני ובנות אנוש, ולפעול למענה. והנה לאחרונה, התפרסם דוח של המוקד לפליטים ולמאגרים, על מתקני הכליה המיועדים לאלו שהגיעו לישראל, וביקשו למצוא בה מקלט זמני. בדוח, סקירה של 4 מתקני כליה, בהם מוחזקים כ-5,000 כלואים, סערונים, גבעון, חולות ויעלום. הממצאים, צפיפות של 10 כלואים ויותר בחדר, מחסור במתרגמים ובמגע עם נציגי שב"ס, המשטרה ומשרד הפנים. מהרוב המוחלט של האודיות עולה, כי מעולם לא היה מתרגם בעת ביקור אצל רופא, בנוסף ליקויים בכמות המזון ואיכותו, מחסור בבגדים במוצרי היגיינה והיעדר נגישות להליכים משפטיים. דוקטור, דוקטור, מה? אני יודע, אני יודע. אקמול. מבקש מקלט. מבקש מקלט. מה שראינו עכשיו היה קטע מהצגת הבכורה תיאטרון מחוקק בהשתתפותם של מבקשי המקלט מחוץ למתקן חולות.